שלום! שלום, הגעת לכם את הכוסות, איך אפשר לעזור? וואו, איזה כוס יפה! כמה היא עולה? אצלנו בחנות הכוסות יש מדיניות שנקראת לקוח מחשב. כל לקוח מחשב את שטח המעטפת של הכוס, והתוצאה היא מחיר הכוס. אוקיי, תודה. אני אחשב ואני אגיד לך כמה זה, מה החישוב יצא. אוקיי. אוף, אני ממש רוצה את הכוס. אנחנו צריכים להתחיל לחשב. אוקיי. ידוע לנו שהגובה של הכוס הוא 14 סנטימטרים. הרדיוס, שזה בעצם עד לאמצע, הוא 3 סנטימטרים. הנוסחה שמצאתי כדי לחשב את שטח המעטפת של הגליל הוא 2 כפול פאי כפול רדיוס כפול h. עכשיו אנחנו נתחיל. אנחנו נעשה ככה. 2 כפול 3.14 כפול, אנחנו נציב את הרדיוס שהוא 3 כפול הגובה שהוא 14. נעזר במחשבון. 2 כפול 3.14 כפול 3 כפול 14. אוקיי? התשובה היא 263.76. זהו מחיר הכוס. 263.76. נחזור למוכרת עם התשובה. שלום. שלום. חזרתי לך בנוגע לשטח המעטפת של הכוס הזו. זה אומר שצריך לשלם 263 שקלים ו-76 אגורות. אוי, אני אמרתי לך לחשב את שטח המעטפת, התכוונתי לשטח הפנים של הכוס. אני ממש מצטערת, תצטרכי לחשב את זה שוב. אוקיי. אצטרך לחזור אל המוכרת עם תשובה. ידוע לנו שגובה הכוס הוא 14 סנטימטרים. הרדיוס הוא 3 סנטימטרים. אני חוזרת מהנקודה. הנוסחה לחישוב שטח הפנים של הגליל הוא h, שזה בעצם הגובה, כפול 2, כפול פאי, כפול רדיוס, ועוד 2 כפול פאי, כפול רדיוס בחזקת 2. עכשיו נרשום את הכל. גובה h, שזה בעצם 14, כפול 2, כפול פאי, שזהו 3.14, כפול הרדיוס שהוא 3, ועוד 2 כפול 3.14 כפול הרדיוס 3 בחזקת 2. נחשב, נעזור במחשבון ואנחנו נפתור. התוצאה היא מחיר הכוס. מחיר הכוס הוא 320 שקלים נקודה 28 אגורות. נרשום את זה. 320 נקודה 28. שלום. שלום. חזרתי אליך בנוגע לשטח הפנים של הכוס הזו. אוקיי, מעולה. אז זהו המחיר שתצטרכי לשלם. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. קניתי את הכוסות האלה, את הכוס הזו, כדי לקנות עוד כוסות כמו זאתי, ולשים אותה בתוך מגירה שהנפח שלה הוא 1200 סמה. אני רק לא יודעת כמה כוסות ייכנסו לי בתוך המגירה. אני לא יודעת כמה צריך לקנות. אוקיי, אז את תצטרכי לחשב את הנפח של כוס אחת, ואחר כך לחלק את הנפח שיוצא לך בנפח של המגירה, שהוא 1200 סמה. אוקיי, אעשה זאת, תודה. ארצה לדעת כמה כוסות ייכנסו בתוך המגירה שלי. נתחיל בחישוב נפח הכוס. ידוע לנו שגובה הכוס הוא 14 סנטימטרים והרדיוס הוא 3 סנטימטרים. נוסחה לחישוב נפח הגליל, שזהו הצורה של הכוס, h שזה גובה, כפול פאי,
שזהו 3.14, כפול רדיוס בחזקת 2. נציב את הגובה ואת הרדיוס במשוואה. 14, שזה הגובה, כפול 3.14, שזה הפאי, כפול 3, שזה הרדיוס, בחזקת 2. נעזור במחשבון במקרה זה. נוסחה לחישוב, התוצאה של נפח הכוס הוא 395.64. זהו נפח הכוס. עכשיו ארצה לדעת כמה כוסות ייכנסו בתוך המגירה שלי. אצטרך להציב כאן את נפח הכוס, כשזהו נפח המגירה. התוצאה שיצא לנו נעזור במחשבון גם במקרה הזה. ומספר הכוסות שייכנסו בתוך המגירה שלי הוא, אנחנו עכשיו נעזוב כרגע את המספרים, כי זהו אומדן, ולכן מספר הכוסות שייכנסו לתוך המגירה הוא 3 כוסות. שלום! שלום. חזרתי אלייך בנוגע לכל החישובים. חישבתי קודם כל את נפח הכוס, ולאחר מכן חישבתי את מספר הכוסות שייכנסו לי לתוך המגירה. מספר הכוסות הוא 3. האם תוכלי להביא לי עוד 2 כוסות כמו זאתי? אני ממש מצטערת, אבל יש לנו רק עוד כוס אחת מהסוג הזה במחסן. אני אצטרך להזמין לך. אוקיי, בסדר. את תוכלי להתקשר אליי כשזה יגיע? כן. הסוף!